שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אני שמחה להיות כאן היום כמראיינת אורחת. תכף יהיה איתי לשיחה מאוד מעניינת על אירועי היום, ניצב משנה בדימוס אבי וייס, עיתונאי בהווה. חסות אחת ומתחילים. כדי שמערכות חירום יפעלו בזמן אמת, חשוב לתדלק סולר איכותי ולבצע רענון סולר פעם בשנתיים. הזמינו תדלוק וקבלו בדיקת סולר חינם. כך תהיו רגועים בהפסקת חשמל. שלחו לנו הודעה ונבדוק אם אתם ערוכים לחירום. אז שוב שלום לכם. אני מזמינה אתכם לתמוך בנו, ערוץ עצמאי, לתמוך בערוץ טוב. יש לכם לינק למטה כדי שתוכלו לעשות את זה בקלות. ושוב שלום, אבי וייס, מה שלומך? צהריים טובים, שלומי האישי בסדר, ושלומי הציבורי רע מאוד, ממשיך להיות רע מאוד, ושהיום אנחנו נחשפנו לתהום שבלתי נתפסת. אני רק רוצה, כדי לחדד את זה, לתת איזשהו השוואה. רודולף פרנץ הס היה מפקד מחנה אושוויץ, הוא לא הרג את היהודים בידיים, הוא לא דחף אותם בידיים לתאי גזים, הוא היה מפקד, מנהל. של המפעל הזה, שקראו לו אושוויץ, אבל אותו תלו ראשון. ככה צריך היה לעשות עם הבחור הזה ששוחרר, שמיד אני אדבר עליו. הוא היה צריך להיות תלוי, בפני שבבית חולים שלו רגע, היה רגע, מפקדה. אז... בוא נתחיל רגע מההתחלה, כדי שהצופים שלנו יהיו איתנו. הבוקר מתפרסמת ידיעה על כך שהמנהל של שיפה, איש חמאס, שנעצר בתחילת... מאורעות שביעי באוקטובר, מלחמת חרבות ברזל. שמו, נתת לי אותו, מוחמד עבד אל חלים, אבו סלאמה. אמרתי את זה נכון? סלאמיה, כן. הוא בעצם סלאמיה. הוא בעצם המחבל הזה משוחרר הבוקר, ויש קרב גרסאות מדוע הוא שוחרר מהכל הישראלי ועובר לעזה כאדם חופשי. מה קורה פה? נכון, מה שקורה כאן זה פשוט שערוריה שלא תאמן, המנהל הזה ניהל בית חולים ענק, הכי גדול שהיה בעזה, בתוך הבית חולים ומתחתיו היה המטה, הרמטכ"ל וההנהגה של החמאס, והחטופים הראשונים הובאו למטה הזה, לבית החולים ולמרתפים שלו, ושם רצחו חטופים. יתרה מזאת, אחת החטופות שאנחנו יודעים בבירור, שנחטפה והובאה לבית החולים ונרצחה שמה. זה החיילת נועה מרציאנו, זיכרונה לברכה. יש הטוענים שנרצחה על ידי רופא. זאת אומרת, יש לו כאן אחריות מוחלטת על מה שנעשה בבית החולים, על הרצח ועל המפקדה המרכזית של החמאס, שהייתה אצלו בבית החולים ומתחת לבית החולים, וכל הסגל והכל היה מעורבב חמאס עם כל ההנהגה הצבאית של החמאס, משם יצאו הנחיות, משם לכאן הביאו את החטופים החשובים כדי להקיף את ההנהגה. למה לא תפסו אותם בהתחלה? זה שייך לסיפור אחר של המרגל הסודי, אני לא אגע בזה. בכל אופן, הקטע הזה של הכאוס התחיל לפני חצי שנה, וראיינה אותי כאן ללי דרי, שסיפור מעניין בפני עצמו, ואני אגע תכף בעניין, אבל אני אתחיל ממה קרה היום. מה שקרה היום זה מסמך שפרסם שירות בתי הסוהר, ועל המסמך הזה כתוב, חוק כליאתם של לוחמים בלתי חוקיים, ביטול צו כליאה, לוחם בלתי חוקי. בתוקף סמכותי, מכוח סעיף 4 לחוק כליאתם של לוחמים בלתי חוקיים, ולאחר שהוצגה בפני עמדה התקנית של גורמי המודיעין, הכוונה היא לשבק, הנני מורה בזאת על ביטול הכליאה שניתן בעניינו של מוחמד אל חלים אבו סלמה, שנת לידה 73, הכתובת סג'איה, ביטול צו הכליאה ייכנס לתוקפו עם חתימתי על מסמך זה. וכאן יש את המסמך, חתום כאן על המסמך תת אלוף במיל מאיר חן. תת אלוף מאיר חן הוא לא אדם שלא ידוע, הוא ידוע בחוגים מאוד רחבים, בין היתר, הוא היה מפקד המשטרה הצבאית והשירות הקבע שלו, כך שהוא מכיר את הנושא של כלואים והחוקים שקשורים לעניין. היות וכמעט כולם משקרים לנו, כמעט כולם משקרים, ראש הממשלה, שר הביטחון, ראש השב"כ,
שבא שר ביטחון פנים וכדומה, אז אני הולך ישר למקור, זה החוק. והחוק נורא ברור, פשוט זה חוק שנמצא בחיות שר ביטחון, הוא אחראי על החוק, וקראתי קודם שהבחור הזה החליט לשחרר אותו לפי סעיף 4. אם אתם רואים כאן, זה כתוב, החלטתי לשחרר אותו על פי סעיף 4 לחוק. ומה אומר סעיף 4? סעיף 4 נורא פשוט, ממש קל, קל להבין אותו, לא צריך למומחיות. ביטול צו הכליאה, סעיף 4, סבר הרמטכ"ל בכל עת לאחר מתן צו הכליאה, כי לא מתקיימים התנאים הקבועים בסעיף הקודם, זאת אומרת למה עצרו אותו, או שיש טעמים מיוחדים המצדיקים את שחרורו של הכלוא, יורה על ביטול צו הכליאה. זה החוק. אז תשאלו למה חתום על זה תת אלוף, כי יצאו תקנות בנושא הזה, תקנות הוראות שעה שנמצאות בדף אחד אחרי זה, ובתקנות כתוב שאפשר, הרמטכ"ל יכול להסמיך תת אלוף שיחתום בשמו. אבל זה שתת אלוף חתם בשמו, זה לא אומר שהרמטכ"ל לא יודע מזה. סביר להניח שהרמטכ"ל יודע מזה, יותר מזה, הוא חייב לדווח לשר הביטחון, ואם לא דיווחו לשר הביטחון, זה חמור מאוד. ודבר שני, השב"כ עצמו הוציא הודעה למה הוא החליט לשחרר, וההודעה הזאת היא שקרית לחלוטין, וגם ראש הממשלה נתן הודעה שהיא שקרית לחלוטין. טענו שזה דיווח. רגע, כשיש לנו אירוע של שחרור מחבל, שאנחנו חשבנו שהוא ישפט לכמה וכמה מאסרי עולם, בואו רגע ניכנס לנעליים, בואו ניכנס רגע לנעליים שלהם. יש 120 חטופים בעזה, ניתן לחשוב שבאחת מהוועדות הסודיות החליטו להפוך אותו אולי לסוכן כפול. עכשיו הוא חשוד גם בעיני הישראלים וגם בעיני החמאס. איך דבר כזה עובד? בדיחות של השב"כ שמפיץ כדי לנסות לחפות על הפשלה שלו. זה לא צריך להתייחס לבדיחות של השב"כ, הם כל הזמן עושים תרגילי פייק ניוז כאלה, זה בסיפור הברגל, הם פיזרו לי ולחבר כנסת אלמוג, עשרות פייק ניוז לכל האורך, גם לחסום. עשו בזה. כן, בטח, זה מיד, מיד שאני רואה את זה, זה ברור לי מאיפה זה יצא ומה הפייק ניוז. הקטע החשוב הוא שלא היה לזה שום קשר לבגץ. למה? הבגץ עסק בנושא אחד, זה בית המעצר בשדה תימן, שזה צפונית לבאר שבע, אם את מכירה את המקום שדה תימן. אז שם יש 1,500 מקומות, אבל היה ויכוח על התנאים שלהם והאוכל שלהם וכולי, וחיילים הרביצו, חיילות הרביצו, כל מיני התנקלו, חיילות קיבלו התרדה מינית, כל מיני דברים, ואז התחיל לחץ לשחרר, אבל לא הייתה שום החלטה לשחרר, כי לא הייתה בעיה. בכל מקרה, הבחור הזה בכלל לא שייך לסיפור. למה? הוא ישב בכלא נפחה. כלא נפחה זה ליד מצפה רמון. שם הוא ישב, לא היה שום בעיה של מקום שצריך לשחרר. וגם אם הייתה בעיה, אז למה לשחרר אותו? אולי תשחרר אסירים יהודים שאפשר לשחרר אותם למעצר בית, או עם אזיקים וכדומה. יש גם עצירים של השבק, מנהלים, אתה יכול לשחרר אותם. עם הזיקים על הרגליים, ושיהיו בבית, או בהשגחה. אני רוצה להתייחס לנושא היותר גדול של אסירי הנוח'בה, של טבח השביעי באוקטובר, ולהגיד את הדבר הבא. כן, מיד אני מגיע לזה. היינו, רגע, רגע, שנייה אחת, אני רוצה להפנות ולעשות סדר. היה מצופה ממדינה מתוקנת, עם מערכת משפט ופרקליטות כל כך מפוארת ועמלנית, שתתחיל להעמיד אותם לדין. על פי העונשים שקבועים בחוק הצבאי, ואני לא רואה שהעמידו לדין אפילו מחבל נוח'בה אחד. נכון, אי אפשר. כי לפני חצי שנה ללי דרעי ראיינה וחשפתי. אז היה תחת צו איסור פרסום שהוטל בעיקר עליי, אבל הצלחתי להפיל אותו, את הצו איסור פרסום, וזה נחשף. ומה נחשף אז? מה עונה לשאלה שאני שואלת? היועצת המשפטית השתלטה על הנוח'בות, נקודה. היא שולטת בנוח'בות דרך השב"כ והמשטרה, לגמרי. כל הסיפור של הנוח'בות זה הפך להיות סיפור פלילי, לגמרי. זאת אומרת, יעמיד אותם לדין, בדין פלילי, במקום להעמיד אותם לפי דין מיוחד, יש חוק של פשע השמדת עם, שאני צריך לעשות בו איזה תיקון של סעיף קטן, ולבצע העמדה לדין בדין צבאי.
ואז אפשר גם להוציא את פסקי דין מוות, כי זה חוק עם פסקי דין מוות. לא, הביאו אותם למסלול אזרחי, במסלול אזרחי הם זכאים לסנגורים, לאוכל, לתנאים וכדומה. יש כאן שיבוש מערכות מוחלט, שכרגע היועמ"שית, זה כבר חצי שנה ככה, שולטת באופן מלא בנוח'מה, וזה תהליכים אזרחיים, מעריכים למעצרים בפני שופט אזרחי, ומגיעים עורכי דין לעזור להם. הלאו 4-3 חוקר עם מזל, ולא מגיעים לתוצאות. למה? אין ראיות. לרוב האנשים אין ראיות, והם שיגיעו למשפט, יגיעו, אנחנו עודנו בגלל שעינו אותנו, יהיה משפטי זוטה, והרוב ייצאו זכאים. אין ראיות לכולם. אבל אם אתה שופט אותם לפי חוק אחר, שהוא מתאים לחוק, שהוא זה לדין הצבאי. לא, דין צבאי, אבל זה לחוק השיפוט של הנאצים, אז בוא, אתה יכול לעשות תהליך מאוד מקוצר. עצם החברות שלך בפעילות כזאת, הוא בחמאס, מכליל אותך בפנים, לא צריך הרבה ראיות, וזהו, עצם, זה ככה, אם אתה עצם זה שהיית נאצי, כבר אתה מואשם. אני רוצה להבין משהו. בכל אירועי החטיפה של בני ערובה, מאז בעיקר גלעד שליט, הדרישה של מחבלי חמאס הייתה שחרור אסירים. עכשיו, אם היו לנו 10 אסירים עם אסירים על הידיים, 50 אסירים לאורך השנים, עם דם על הידיים, שפוטים למאסר עולם, 1-5 מאסרי עולם, עוד יכולה מדינה להתמודד עם כזאת כמות. היום יש לנו, מאירועי השביעי באוקטובר, נדמה לי 1,500, מעל 3,000, אבל נניח שאני עוד מקצצת ואני עוד מקטינה, יש לנו 1,500 איש שנטלו חלק בטבח, אין לי מילים לתאר את הזוועות האלה, שזה פשוט אירוע קטלני ברמה תנכית. וכאשר אנחנו מסתכלים על הכמות של המחבלים הללו, אנחנו יודעים שיש פה מוקד כוח, שבעצם אם אנחנו לא נחסל אותו על פי החוקים של הוצאה להורג, של החוקים שאתה מזכיר, שבעצם טרור ברמה הקיצונית ביותר, כפי שנהוג אגב, אם אני פותחת סוגריים גדולים, ב-17 מדינות בארצות הברית, אז בעצם אנחנו נביא על עצמנו עוד טרור. החלטה מהסוג של היועצת המשפטית מיארה, היא בעצם לא מקטינה את הטרור, היא מכפילה את הטרור, משום שיש כאן אינסנטיב לחטוף עוד אזרחים ישראלים, כדי לשחרר את מחבלי הנוח'בה. נכון, וגם אין הרתעה, מפני שהם יודעים שמקסימום יפלו במה שנקרא בשבי הישראלי, ויהיו בבית כלא שזה קייטנה בשבילם, עוד ניתנו להם לימודים וכך הלאה. אז אנחנו רואים כאן שיבוש מערכות מלא, שחשפתי את זה חבר כנסת רוטמן, יחד עם השר בן גביר אמרו, וגם שר המשפטים לוין, אמרו אנחנו הקים ועדה מיוחדת סודית בכנסת, והקימו אחרי ועדה סודית בכנסת, שכן יפתור את הבעיה הזאת, להוציא את זה מהידיים של היועמ"שית, אבל הם לא הצליחו, הם נכשלו, היא נמצאת מעל כולם. אז אנחנו עדיין בסיטואציה הזאת, שהגופים של הדיפ סטייט מנהלים את העסק הזה, כולל השבק, שלא אכפת לו בכלל מהממשלה, מהחוקים, זה, הם בהחליטים לשחרר אנשים, למה? כי בא להם. זה, צריך להבין, ככה זה עובד. למה הם בידי להב 433 נחקרים ולא נחקרים במצח ומורים בידי צבאי? כי ככה היא החליטה. ככה זה עובד. הם החליטו שהם מנהלים את המדינה, והנוח'בות האלה אצלהם. ועכשיו, מה קורה? ה-50 שעכשיו החזרנו לעזה, כולל מנהל בית החולים, שהוא היה מנהל הארגון ששם היה המטה של החמאס והחטופים, אז עכשיו הם צוהלים ושמחים, אומרים איזה משוגעים היהודים האלה, מה קרה, הם שחררים לנו ככה את המחבלים, עוד מעט יגיעו ככה, לא שילמנו כלום על זה, לא נתתנו שום מידע על החטופים אצלנו, לא עשינו שום דבר, והם שחררים לנו ככה בחינם מחבלים, זה דבר שנתפס בעיניים שלהם כניצחון מוחלט. אני חשבתי על ההיבט התקשורתי בהצגת האירוע לעולם. הרי בכל מדינה מתוקנת, אם זה היה קורה במשמרת של כל הנהגה במדינה באירופה, היו מתחילים ברמה המיידית, תוך חודש, חודש וחצי, להעמיד לדין את כל המחבלים הללו, ביחד עם סרטוני מצלמות הגו פרו שהיו מחוברות אליהם.
כאשר אתה עושה את זה, אז התקשורת הבינלאומית, אתה מקבל תקשורת רציפה בשידורים חיים של המשפט בלפחות 100 מדינות, וזה כבר עושה לך את התהליך. מה שעשו במדינת ישראל, זה העדיפו לא להעמיד, להשתיק את סיפור מחבלי הנוח'בה. ובסופו של דבר, המיקוד התקשורתי הלך להג ואל הפשעים של ישראל מעולם לא עשתה ברחבי עזה. זאת אומרת שיש לנו פקידות בחירה שמקבלת שכר עתק לאורך השנים ובתקופת הפנסיה, שפשוט עובדת נגד האינטרס הציבורי בצורה קבועה, והיא אפילו לא מופיעה למסיבות עיתונאים כדי להסביר את זה. נכון, אני יותר מזה, אני רוצה להזכיר שאמריקאים, גם אמריקאים בכל השותפים שלהם, גם במשפטי נירנברג, אבל היה גם משפטי טוקיו, אנשים שוכחים שעשו ביפן אותו דבר. גם ביפן הם שפטו את פושעי המלחמה היפנים והוציאו אותם להורג. הרבה. וגם במשפטי נירנברג. כמובן, כל מי שהורשע, עשו משפטים צבאיים בצורה מסודרת. וזאת הדרך היחידה שהיה צריך ללכת בה. אנחנו נמצאים כבר 7 חודשים שבהם הנוח'בות בידיים של היועמ"שית, ולא קרה שום דבר, חוץ מזה שחקרו, אין ראיות, והם ייפגשו עם עורכי דין, והם מתברברים על טיפול רפואי, על האוכל ועל הבשר שיקבלו וכדומה. ואנחנו נמצאים במצב אומלל, שבו ראשי הגופים הכי חשובים בישראל, שזה הצבא, השבק והמלל, עושים מה שבא להם, לא מדווחים לראש הממשלה, הוא הופתע לחלוטין, הוא היה בכלל בראש שלו, וככה הוציא הודעה מטעה, שזה המשך של הבגץ, לא שייך בכלל לבגץ, זה בכלל לא שייך לסיפור הזה של הבגץ, זה החלטה פנימית של מישהו בשבק, שככה החליט על דעת עצמו, ואני רוצה להזכיר, שגם ראינו את הדברים לכל האורך, לכל האורך, ואני חוזר לנקודה של המרגל הסודי, זה כבר חשפתי והתראיינתי גם כאן בערוץ, שהיה מידע על כך שהחטופים והחטופות המרכזיים נמצאים בשאיפה, ומתי החמאס נמצא בשאיפה, והכוחות המיוחדים הכינו בשבוע הראשון של המלחמה להיכנס לשאיפה ולהשתלט על האזור הזה, אבל זה לא בוצע, בין היתר בגלל שהיה מרגל שידע את כל התוכניות, הוא היה מעין קצין המבצעים של התוכניות, והחשיפה שלו ביום חמישי בלילה גרמה לכך שנאלצו לדחות את זה, ולשאיפה הגיעו רק אחרי חודשיים, אז כבר לא מצאו שם, זה כבר לא היה מחבלים, וכמובן לא חטופים, זה כבר לא היה רלוונטי, כן, זה כבר לא היה רלוונטי. נכון, אני רוצה להיכנס לגב עוד פעם, אני רוצה לשאול אותך, אבי, לסיום, יצא בשעה האחרונה כותרת בדבריו של יור יש עתיד יאיר לפיד, שאומר, אני רוצה להזהיר את הציבור, בנימין נתניהו עתיד לפטר בקרוב את היועצת המשפטית לממשלה. אתה יודע על זה משהו? זה באמת עתיד לקרות? אני יודע מי זה יאיר לפיד, אני מלווה אותו הרבה, ובוא נגיד ככה, הקשר בין מה שיוצא לו מהפה למציאות הוא מקרי בלבד. אז זה אגב די מזכיר לי אנשים אחרים, להתקל באימות שהיה בארצות הברית. פשוט הבן אדם הזה נמצא בסרט, והסרט הזה הוא כל פעם ממציא לו עלילה חדשה, נתניהו לא יכול לפטר איש מהייעוץ המשפטי, הוא מנוע בכלל להתעסק עם היועצת המשפטית והייעוץ המשפטי, בגלל המשפט, עשו לו הסדר ניגוד עניינים שאושר פעמיים בבגץ, והוא חתם על זה והסכים לזה לצערי, אני המלצתי שהוא לא יעשה, אבל הוא נכנע לדיפ סטייט הזה וחתם, הוא לא יכול להתקרב, היחיד, לפי הנועל והתקנות שקיימות, שיכול להניע את התהליך, זה שר המשפטים יריב לוין, שאמר לי ולא רק לי, אני לא עושה את התהליך הזה, בגלל פחד מבגץ, ואולי אם נתחיל את התהליך, אז זה יהיה ממש, אם יהיה לחץ על יריב לוין, כי הוא מתחיל, למה הוא צריך לכנס את הוועדת האיתור, והוועדת האיתור צריכה לדון, בוועדת האיתור נותנת לה שימוע, ואחרי השימוע היא יכולה להגיע לממשלה, עוד שימוע בפני הממשלה, ואז יש הצבעה של הממשלה. לא שייך לראש הממשלה שאדם יחיד, הוא לא יכול לפטר את היועץ המשפטית, זה המסלול שקיים, ויאיר לפיד כרגיל מדבר ממוחו הקודח שטויות, וחושב שככה הוא יקנה קולות, וזה ממש עזוי לחלוטין. אתה יודע, אם זה היה פוטוגני, אז אני הייתי צורחת מרוב תסכול, כי אנחנו יודעים מה האנשים האלה, המחבלים האלה, עוללו לנו.
והעולם יודע לדיראון עולם, צריך היה להעמיד אותם לדין כבר מזמן. אני חושבת שהנקודה הזו, הדוגמה הכל כך קיצונית הזאת, מבהירה כמה המדינה שלנו זקוקה לרפורמה משפטית עמוקה ויסודית, שתבטא בכל זמן את האינטרס הציבורי המובהק, ואני חושבת שכאן בכלל לא צריך להיות באירועי השביעי באוקטובר, הבדל בעמדות בין הימין לבין השמאל. אני מודה לך על השיחה הזו. אנחנו נמצאים כאן בקטסטרופה משילותית בלתי רגילה, והיא גם בלתי רגילה. עושה, ללי דרעי כתבה בוקר פוסט נוקב, היא לקחה את זה גם באופן אישי, מפני שזה פגיעה בלוחמים שנהרגו על הגנת המדינה, ועל כל הפעילות הזאת, ולא דבר על החטופים שנהרגו ונשחטו על ידי החמאס, ויורקים לכולם בפרצוף, אסור לעבור לסדר היום. יש פה פגיעה בכל עם ישראל, מדינת ישראל, ובמשפחות הנרצחים, המשפחות השקולות. אני מקווה שיהיה תיקון ובקרוב, אני מנסה לגייס את כל האופטימיות, אבל באמת אירוע מחריד, מזעזע. תודה רבה, אבי, על ההסבר המחכים. אני מודה לכם על הצפייה בנו, מזמינה אתכם שוב לתמוך בערוץ טוב, לתמוך בתקשורת העצמאית שאנחנו עושים כאן. תודה רבה לכם ולהתראות. כדי שמערכות חירום יפעלו בזמן אמת, חשוב לתדלק סולר איכותי ולבצע רענון סולר פעם בשנתיים. הזמינו תדלוק וקבלו בדיקת סולר חינם, כך תהיו רגועים בהפסקת חשמל. שלחו לנו הודעה ונבדוק אם אתם ערוכים לחירום.